קשה להבין את מה שהוא אומר, כי הוא ממלמל כשהוא מתלהב. הוא דוחף אותך תוך כדי שיחה, וזה עוד קורה כי בג'ודו הצטיין. ברור. דתי, יש לו צלקת. יש לו צלקת, הוא חייל. הוא ג'ינג'י. הוא ג'ינג'י. קצין, לא סתם. רגע, מישהו פה מכיר את רוני? אולי אוהבת אינג'ירה? אינג'רה. מה אומרים על... איי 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 ליאור ורוני, איי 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 מתחתנים. אני זורם איתך בתנאי שאתה לא מבז את השיר, שאתה שומר עליו כמו שהוא. זה בדיוק, סתם כל דבר שאנחנו עושים פה זה מתוך כבוד עצום למורשת וליהדות. ליאור ורוני לקראת חתונה, ואנחנו מתרגשים נורא, שניהם מתאימים כמו יד לכפפה, ולכן נשיר ונגילה, ולעיתים עברו כל מה שאפשר, ודרישון הוצלה בלי הכרה, דייט שלישי הרכב נתקע, ולרוני הטלפון נגנב. חתונה טובה נורא, חתונת השנה, לא אמרו זאת מעולם. אני המצאתי נשמה, משחק בסוני כל היום וכל הלילה, חי בסרט שהוא קווין דורס, מסך עם מסך וגם עם גגה, הוא מנצח אותם בכדורסל. בחידון תפילין הוא זכה לפני עשור כבר, אבל מירב מחזיקה את התעודה. רוני משמרות כל הלילה טוחנת, איזו מין אישה טובה כחרוצה. חתונה טובה נורא, חתונת השנה, לא אמרו זאת מעולם. אני המצאתי נשמה. רוני אוהב את השטן לובשת פרדה, ובסלט ביצים היא לא תיגע. שצריך להתארגן הוא מחכה שעה, בטח היא עושה שיעורים בכלכלה. רוני שלנו לא נמצאת ברשת, מכניסים בחורה, כל היום מול הררה היא מתאפרת, בזמן שליאור מתחרפן מהמתנה. חתונה טובה נורא, חתונת השנה, לא אמרו זאת מעולם. אני המצאתי נשמה, שבט מפילים הוא עדות לבני עקיבא, והנהיג את שבט מורשה, וגבורות התפלל וצבו הפציע, ובצבא כמובן יצא קצונה. אוקיי, רגע. הנה, מתוק ליאור מכור לשחק, רוני מהמושב לא מצליחה להתנתק, מרמת גן וטירת יהודה נפלו לגור בפתח תקווה. יפה מאוד. יאללה, מי עוד יש לו להקריא? ליאור נשמה זוסת אחורה, אני פורק סחורה כפרה עליך. רותי לא חולבת בביצים לא אוספת, ובכל זאת בחרה בעל מטונף. חתונה טובה נורא, חתונת השנה, לא אמרו זאת מעולם. אני המצאתי נשמה, חתונה טובה נורא, חתונת השנה, לא אמרו זאת מעולם. אני המצאתי נשמה. נו, מה יש לך? חמסנו אותה, מה יש לך? יש גדר, יש הכל. איפה הצלקת? נו, מה יש לך? איפה הצלקת? יונתן, נו. איפה הצלקת? יש פה צלקת? תראה למצלמה, תביא את המצלמה. אתה רואה פה צלקת? איפה הצלקת? איפה הצלקת? איזה חידון ניצחת? הטלית, חידון הטלית. איזה טלית? חידון הטלית, מה יש לך? ליאור היה יודע... חתונה טובה נורא, חתונה ישנה, לא אמרו זאת מעולם. אני המצאתי נשמה. אמא
תמות על הבית הזה.